המשחק. נא לשמוע על ההוראות הסדרנים. ביקו ממן. הנה כדור לתור החבר, חכה לקרן ראשונה במשחק, לזכותה של הפועל רמת גן. שני כבר יום! ים כהן משתלט. כדור טוב. פנדל לרמת גן! פנדל לרמת גן! איזה דקה קריטית! ביקו ממן מול גד עמוס. כדור עונשין מה 11 מטרים, לפני שלושה ימים שידרתי שער שלו מול הפועל ירושלים. הנה ביקו ממן! יש! יש! דקה 87! כל מה שקרה לנו במחזור הזה מתרכז עכשיו כאן וברמת השרון. הנה ההזדמנות! אחת אחת! אחת אחת! לדעתי זה ניב שראל, אנחנו תכף נראה, הבלם. הנה ים, כדור לתור הרחבה, נגיחה, פנימה! פנימה מקום המן! לא יאומן! שחר עיר, שחלוץ, שנמצא ממש מתחת לעמדת השידור, תופס את הראש, הוא מפחד משער. הנה הביתה, לחומה! עוד התקפה, עדיין לא הסתיים, שראל שם מאבד, הרחקה של הכדור, הנה שריקת הסיום! הפועל רמת גן בפלייאוף העליון בדקה 94 של המחזור האחרון.